דף למד בית פרשר אין דף למד בית אני לדי דוד לדלי ראשי טבס אל ראשי טבס עצן ונעני לדד ודדלי בעניין, תדבד ישייכת, ונעני לדד ודדלי מתארו, אבל כבעל על מה תחיל פעם שאני לדד. ומי שניקר. פרנה, אני לדד, דסי שרוסת אל תתה, ודריתות. פעם בדדלי, דרכירו מלמייל. אלו, מדזמה, פנעני לדד. בסעי דפתם. פרנס שנזכח מלמיילה, פבנורם שנזכח, הברטון דפר. ראש רבין קיפר, דשן הזמן, ודשן גילה מלמיילה זה נעיף, ניתנור שמאיר על זה מנשא. זה היש יום מני רואים. זה תג עלין, זה שפי הפלדס. יקום תיס הזה, אני לדיידים, זה שזה אלו, ודדה לי, זה תירשו לי, ראש נמין קיפר. אם תירשו לי גופה, כדאי פרן צווי חלוק עם פרנן. פרנן דארשתי אלבר חדס, עשר עשו מצווי, ראש נמין קיפר. ופרנן דאנדר אלבר חדס, מה שמחסן? וזה עובדה שבית אברהים, וזה עגילה מלמיילה. וזה פרשטייט, שמי לי תחס לרשי ומין התחפקני, וזה כנסת ישרוע ודרי בשתרגית, הגילה מלמיילה, נורדו פגופי פרנד צווי חלוקים, פרנד הרשמי לתחס לרשי, דעת פייל צעים פעם פחד, פעם נירה, ופרנד הרבימין התחפקני, דעת פייל צעים פעם נהבי. אבל די, מה אם הרדמנת אמרת בדרך אגב, דמי פעם נזמן שמחסינו פעם נהבי. הרד הבריקה דמי פעם נירה. ופרנד הדרים בסעיד אבי חמר עדיין, דעת שדרני לדעת יאלו, ופרן את הרבידי דלי, את השירות של מקיפה זה גילה מלמיילה. אין אמין. בעל מסל פרמסני לדדי, דהיינו את הפרמסי שרוס דלטטי. זה שעד, זה שיצח הזה, ביד ראש של מים הכיפורים. שהם, וזה צ'ק ראש הכיפורים, זה המשך, עשו לקוס, זה ברך למטה, בפרמסי סגלות. זה שמשך מלמיילה למטה. משקוס ושמי לתחת לרשי, במין התחפקני. ושמי רשנו עד ים הכיפורים, מפנות שמי לי, מפנות עירה. זה ים פנות. לפי שעוז, וזמן נתגל לסמלכות שברך. ים הולכת, זה זמן בסמלכות שברך בגילוי. מלוך עם קרן להמלך, כי מלכות שכה מלכות כל הלום, מפירוש, שאפילו בעיר מסעני לא מטיפלים המלך הפרדה. ומדי, הוא פדם בשמיר מלכות, והמלך את ממהרה, כלומר, זה עושים תוס מלך המלך, שזה אימא שלך, מכמירים, ופלס גם למטה על כלל שמשום את ישראל, אבל קבל אל מלכו שמיים עליהם, ומתי ירס על פנים כל השונה. תספינית דרב דם טוג, דם טוג, ורתסינים שחף הגן פיר. וסעדי זה על עניונים. דף בסעיד זה על עניין כמאיר, זה נעבה בירה, זה סגורה בגרן מסתרף. דרי קרא בבירה וסקום את הגילים אל מיילה. דקר. ונדוס קום את הלכל השם, אבל מכיר את השם, והבוסים, ידי נשוי ונצוע בלה בודו מכיחסנו. ורקים דוס קום את מכיח האור הנמשכו למלמיילה, ושיד בראש, מלמיילה, בית סלמן לגלוסי, יד הרי נדיים גילים, ואני בראש נפנות כרחול. וזהו פנס בדיילי. ידראה לדעני לדדי, שרוס דלצאטי, דגיל מלמיילה ידעו דדלי, דדלי תקשו. נבדן, שלסו דגלה ידישיילה, יבאז שטנצל, היפטן עד אל רשתי ושני לדדי ודדלי. פרבוס, ברמר לדעני לדדי, דדלי תקשו, דפר הרשתי ושאל להיך ודדלי. הלג דסה פר ברצר, ובברנה נפסד דשוורק את פנדיקשת. שצורך להיר התחילה, בידי המדולה, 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 המדולה
יצור התחילו להעיר על סבא ביר, על יזרו זה דלטטו שבאל. ידעל, זה איך אתה הקדום את זה תישו. דפר זה נה לרנג של גבר נגד עבדה שלי. והנה נדע, שבאל הוזמן נפגל לסגים רמיד הסורחם. האמס תקזית, לזמן פנעני לדיידי, ולזמן פנבד הסעודם, בכיחס מהם, אבל הבדרו בגופה ידע את אנשי נזכח. ואת אנשי נזכח, וזה גם אומר, יגים רמיד הסורחם. אבל יגים רמיד הסורחם נזם מנפן, ואתה שמר נתם בלד לרמן שם שנזכח, נשמר. דפר היסטס אני לדיידי. המזוק יום מני רואים, איזה תג עליין דר זמן, דר גיל מרמר וסנדם זמן, איזה סלין המהר. יום אותי דס, נשתו דר מייץ עליין, דס דח, דס גיל מרמר איזה מהר. אבל אל איזה סניש מהר, במהר דס עבד הפנם עליין. הפרק נבד ברשטטס, לא אהב את זה, נבד ברשטטס רגילים לומד אסרחם בסנאו. הפרק זה השאלה, שתבר, למה ימי שחל ואין המיונטף? הנטויסים דיקשת, דיקשת הקדום מסמטרת, ודף בתכת מדבר דיין. פעבוס אל הפת, אני לדדי, חד שדו ידגים לומד אסוף סניש מהר עליו. הפרק את שאלה, למה הם ימי שחל ואין המיונטף? בואי נראים פה ניונטף. היונטף איז, יד למול, תג, בשמייר, הפסקציה לגיל הלכוס, מרה בדרך הרוג, ילדה זה היונטף. ובאז דגיל איזה האחרר, אגרסרר, דפר את יונטף עשר בסייס מלוכן. במש, דביך סופסן, סופסן, פתאום גיל הבשמייר זה היונטף. ובאז די קדוש איזה האחרה, דלדמן שמר ערוי דגים פונות אין דה חייל, ומר, ומר הבסטום מצרוך נצווי נקרגש מזה. יונטף ידעו עשר בסייס מלוכה, אבל מלוכה צריך לנפש מגמין. שבס איזה האחרה קדוש ויונטף, ים דף נדחוי את הנכת, מלוכה צריך לנפש תרום הנכת, מר רוי שאתם דף מגש מזה. אין קיפר מיר, נוכה האחרה רער, ימר דף נדחוי תנית נור פן מלוכה, פן אחי לא שיע, פן אלה יונם גשם. על כפיים, אלה לא דקל זכיחת מהם דגל של גימל מדיף. ומסי גימל מדבר ההכר עניין, פה עוד יש נשקיינת. תמיר פסה ההכר אין. אז כמו שבס עשיינת, ויינת. בוא דירים פה שבס עשיינת, אז בהם, דגל הסלקות, פן פסאור הסלקות תתברך. ובסייד רגילי, ויינת. בפרט בעצם מה יגיעים למדש, וזה מאור של ינס מת. ונאפ בהם מתגלם ביום הכיפורים. אבל זה בית, דוק מדיחך כעת, בגרעי כעת, יגיעים למדש, אבל שאתה מביא לו ישמול, ובאס עם כיפר איז, זה כמעט מכיפר אמר שיגיעים למדש. זה שזה האחרים. הוא נהל לדסך את מהר, פעוד הסינסטיונט. ובוודאין, יש הפרש גודל בין יום הכיפורים ובין אלו. בית את יגיעים למדש וברננד רפש. וזה זה תשווה שאלת. פרווס סינסקי יונטף, עושה את השאלהם, והבהות עליהם בלם. פרווס הייתה סעני לדדי, פשוטה גילה מלמעלה, פדף כנס נשמר את דומש. וכך, הכין היובן, על פי משהו. משהו למלך, שקדן בי אלו עיר, די סינן שעיר לקרוסי, ומקבל פונו בסדר. ובעוד, פשוט המלך הבסדם, ראשון כל מי שרצה לא תסלג בלפונות. יד ראי נקן סוגל. והוא אמר לכם, מקבל את כולם בסיבר פולם יופס, ומר הפולם צריך כסלו כולם. נחר בלכתי העירו, הרי מהלך מאחרוב, אבל בחרקה בבי הלך למחוסי, אין נכנס עם שקים ברשוז, ואף גם די שם מבחור משובם ביחידי סגולי. בשעשר בהלך למחוסי, ידעו פססיר, מכן סתם סוגל. זה פעם הפרשן הראשי, ביחידי סגולי זאת. בשעשי הברבסטי כעד ראיין סוגן. ונענם טל מנוב, קו קום בסדר פעם יפש. וכך,
כך עונים על רחמו של בחדר שלו, אם יצן להג בלר פנו מדברו בסוד. וזה שדתרס, ארדוקן בפרש, זה פלטל מלרנן, זה מיימר, זה מבצניין כניס, זה לא תחיל לברץ וברץ גלרנן. אז זה כזה. ואז נראים פן היונטף. היונטף היא בגזוק פרייר, ועל פדים עשר בסיס מלאך. הייתי צוקים קורבנס, זה אין שזה חבצה עשר בסיס מלאך. ואתה עשר בסיס מלאכן. פרבוס, שיש דבר, איזה דבדך, איסטן זך פונגש מליקי עניונים גזוק פרייר, ונצופסן זך, שזה מאיר וסימאירים. זה פרבוס, גדוש שזה היה אחרי, ומר עשר בסיס מלאך. ואין איתס ואין, בשעשר בהכל מלכות. פרנה בר, זה מלאכות גיבלת גבן, המגלכאית, זה פשוט המנשן, נתקי חידי סגולה. ומנשן בשר בצל נפסוד. בשמי ארבע תפסוד, ארבע תפסוד, ארבע תפסוד, מתקניון טוב יקה קלדר. וכלובלת מדבק דחל. מדה וכן צופס, שכן זכן, תרקן סוגן, אז זה ביארי, זה כן על סוגן של מלאך. וזה זה חיליק, והרבהיך למלכוס יציב הרבה סודה. ידעת בקומטויס את הדל, נשכי יונטב, וסלמליוס יניש לגרייסה. היונטב ידעת שיבדה מקבל בן דם גילוי, דף נסופס. אונה פסטה חמסו טגנית, והאיסה הרפסטי השמלכה. אל דרצה שיש, שכי יונטב נית, זה רבה שתרזוק שיד רין, וכן סוגן שמר הזה וידו ביסט, דף שכנשתי ברטון, שם, זה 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 בסדר. ודעשי זה הסברה פה, זה שנשכי יונטב. ודעשי איך את ההסברה, פבוס הייתה סניר לדדי נשבדי לפה, זה שנשמר. ואז פיילת הפמנשן הפחד, מלך. בשעת למלך שתית נערי ממוס, איזה... זה שזה טבע, זה רב שמדבק, ומפון המלך את ממיר, מרשתי עם עשי הלך. בשעה שבא זה מלך שטיטנשן כרימוס. אז כפין צריך לנסוע זה, נסוע און הכסר, וחיליק ניתנו נמוקים, ארנען זה מסב, פינישקי מסב פורימוס. וזפר ידרין את נצוגים, ונרנמת ידרין, ואוף ידרינם. וקבל כולם בסיבר פורם יופיס, ומר הפעם שחקס לכולם, ענם טוב ידרנו. זה שאיזדן, איזה שנישקין, הפסט רציתי, זה כמעט הפנרמת, זה שנשמר. זה פרבן, זה שם שנזכח. הרבה שאת המלך בצד וכן סוגן שם. זה פוקנם כרישיינס. הברדגן הזה זולפף מהר זה נפר שם נשמר. פבוד, אין תבוד שמהר זה. ובשל אמר לו שתקרם את זה נשמר. זה שהוא לא חזך, זה זה בנגיע יירה. זה זול בזכי בנגיע יחד. בנגיע... אף שנתמהר, כי בשל אמר לך את בסודה, בשעשר בהכל מלכותי, כלב מכן יש תרנגן, אבריל לסירם פלקן זה, מן שמברת מביא לזן דם כסר. פסאגה, אגה גם צדך. בשעשר בר, הרי בסוד אין טוב עצת זה. אין טוב כחשק צדה נכת. איזה שנישקי נירי, נישקי נאה, ודם אין זך. במלך הזופרן דוד רבה אלה במהם, הדב דפקין, מסופס ממרקן, סוגן צמלך הדב ירית. זה שפט אומר פורטון, עבודה זה נקודה. בוס ידי, דוס לראות נחל זה גם בלכן איפן זה אין דיוד גימל מידס מהיר. פיר שבהיך למלכות שעד ובסד. בוס ידי דיוד גימל מידס עליין. בוס ידי גימל מידס. וכה הנה כשיב, דיוי הרבה פונו ולחם. דרים פה דגל מידס זה אורס פונים. וזה דרים האורס את גימל מידס שיהיה פונים בפונים. שגלר שנוסח מלום.
וזה אבא תלוי בדבר, זה אבא שני תלוי בדבר. אבא תלוי בדבר, רוב נתלי בסימנן ולפרצית שימן סמיילס. שימן נתלי ברובנה ולפרצית רוב סמיילס. זה שאתה תלוי בדבר, תלוי בדבר מנצנט ולארץ אם גיטונתי בפרוואט. זה סחנדרין, הרחת לי בגנם מסד גנם סמיילס. אבל זה שתלוי בדבר, פבאת לי מסד גמיילס. פרנן אבר, אבא שאינת לי בדבר, את לי בעונה פרוואט, עודר לסי הטבע, עודר נפש, זה פרשיד נויון. אבא סבא בן, אז אגבן דבר זה ינס, אגבן דבר. בחלק הזה, בשעה שתלוי בדבר, ארציגנם לי בלבית גנם סמיילס, איבאת לו דבר באת לו. ונדרי קריז, ניצרס כם באת לו ורן. אפילו בשעה שרובנות יולי בשימנן, מצווה מזה פרבונו, משימנן שמשים סמיילס. פרבונו משים סמיילס. מצווה מראים דניש פרבונו. דעשי בנגד המנהב. מה שאין כן, דעשי זה... גדם לב. ואתה בגדם היה ורת לב, זה רובן עליין, שנית רובן עליין. זה רוב שכל, עם חי ובל זה ינר, ינר גאות, זה ימי לדף דף עם זה, זה בפרנדס מסם. זה חצי נספון רובן, זה חצי נספון שמן. זה חצי נספון אייב, זה חצי נספון אייב. בשעת הבראינו תלוי בדבר. הקינדות לבטת. שנית מסדם תת מסמיילת. ונמשו, כן גורתן, זה הדגר נשכמיילת. נובדן, ארד, אונה פרבוס. בספלטנגו פנדיה רוסי דליבה. ואונה פרבוס, ובאמת ליבה, תליב זה מתת נעלין, ניסט זה מתת נשמר, זה מתת נעלין, ומברת ליבך את ער עלין. מודד זה שיש פונים בפונים. פרן י' ג' מידי עשם פרן עשר ספירס. עשר ספירס היא, בדרי פרצח, מצמצג מן קבי יוחלון, אופיר מדיבלט. אנטי דה פיקסוס ארטיקונין ורי קרין רסל ספירן להנהג בן אלמן. בלא שנחזיר סיסטל של סיסטמסומים שלי. ועזי בקום תהיד אבא את השם, תירו את השם, תודם וצליח מזבנן, נגד לו את השם. צליח מזבנן, זה פרמהב על אלה, מאס מחי על אלה, מאס ברוחב. ‫במה אמר אחד נורק ועל הרמס, ‫זה... ‫זה חציינס בחציינס. ‫הנה לקוס, ‫זה עסקה ביחד לחציינס, ‫וסנדם פטל לחמד בין עדיין. ‫ובדמיין שזה חציינס, ‫שזה אינפו נדבן, ‫זה אינפו שכל. ‫נשמר בזה. ‫מה שאין כן, הדרינין, ‫וסנדק, תליבדם תת... ‫זה שברת, ‫במנה תליבדם תת נעליים, ‫אמברת לבך את הרקינדלים. ‫זה דברים פה שלש עשרה מידס, ‫וזה שלמי למשתל שלו. ‫זה שפונים בפונים. ‫זה דברים פה נורס את גימל מידס, ‫וזה פונים בפונים, בהיינו, ‫שגאו ירגיל לפנימית רצין לסברך, ‫למקר נשמת ישראל, ‫על ידי שיהיה עיקר פנימית רצין ‫אלו לסברך, ‫ודווקא בלב ונפש, ‫מיום כדלי במצרת נפש ‫משקוס במקום אחר. ובאור הזו, דסי נמשך את זה מבחינת סקייל, שהוא ראש את כל הגיון מידס ומכירו נקלו לסם. פרנד גיון מידס, זה ארשת, פרנד כמה שיטס עם גיון מידס, אז יש תסק עם קבלת הריזל. אז מהפתון את פן הבאי, ניצווה מהפתון פן קייל, הבאי, הבאי זה הקדומה. ונאו דרוק הפתחון פן קייל, קייל, דסי ארשת פן גיון מידס ורחם. ‫בוא דרים פון קייל. ‫דרים פון קייל היא... ‫תומי שקוסו, קייל הבאי ביור לנו, ‫שבחינסי רצה ברכו ממש. ‫פרן עיר ופרן שפה. ‫שפה היא, והרב לרדת את התלמיד, ‫אז אנחנו מצמצם לפי ערך התלמיד. ‫פרן עיר, עיר דיזון לייכת. ‫דיזום נתמחת החלם, ‫אז אי וסדבר סמנצ'ן, ‫וזה פינסטר, דפנו לרן, ‫ומכן של לרן הייתי של ספר, ‫עשי פינסטר. ‫במילה דפנו זה גם הבסליחת את זה. ‫דיזום לייכת עלי וזה איז, ‫אום כן החלבן עשינת.
der Telefon er beschaffe Schäfer des sind mit zum zum Fähre haben Kabeln und er der nach der wird und da der Helik von a ganz Jahr der ist für es so nach benommen die schlechtes mir ist hat von Kehl das er mit jeder bei Jörn und er in Schäf aber wir ist und das ist mehr die Gimmel mit es אל נחצרש מקיפר אבל דס החלק אין דמר אין דמייפ בדבר בין המהיר שבהיכל שבהיכל מלכות שזה בסדה אבל יצר יותר בס זה מהיר בס יהיו גמל מידס וכדו שבייר לנו פרנקס חפש פון ספרים תלמידים פורבייגו אני גדן כנסתיו מגשרים גפרקסים gefindt in Tera Sachmar da mir von Esser und findet in Badwerin von Esser um die gewusst und haben gefragt, aber was ist Schleichwasser? Wir sind Esser Jodainu, Schleichwasser le Jodainu. Und was tun wir verschieden mit Sparam der Wissen, haben wir nicht gewusst. Das darf man versichern. Das ist Aram, das ist stärker. Esser, das sehen von Jodainu. Schleichwasser, das sehen von le Jodainu. Kleidene. Zeher nicht in von dem. Esser führt das Lanage bei Norm und dem kann behit mit bei Norm. Bedreifen sie das muss ist Barach das Leidene. Und das hier. Das war Barach von Mama. Komm ich kurz zur Kabaier der Tech ist ich lo. Was führt? Kamel und Marsch. Wie wäre er ist jetzt mit neues aus und beklosen. Ein bisschen mit Schalke bei לבי בערן המשך ממנו. את כך כבא יוכל. תנתק החיליק ונפייר עליהם, אז הדליך זה כמטוריף ונפייר. זה זה מפנעיר. את כך כבא יוכל, האור הספון ממר לכלל את ישראל, אם מבחינו סקייל, וזה פנפיר עושה ברחס מממש. ונדר אינו דו ביד הרין לך, ולכן נקרא עם ישראל, ולא שם שר קייל. ומהיו עוד מר על עצמו את הספור לך, מכוח היסח לו. יסור זה סיוד שר קייל, הפרם במדר קייל, וזה אורף שנגים למיד את זה בידרין, וזה במדר שדר שר בהם, וזה עוד נחיינים, אבל זה דריקר, זה שמשפושי לטפליונים, וזה שטנדיק זה דיוד. פירוש שבחין הסקייל, הוא שר המשל בקרבי, דהיינו. שיש בכל נפש מישראל, פרנט בניצו צלקוס ממש ושמחאי הנפש על הקהיל, מרמי שחרציתם בטבעים, למעלה לא הרבה רחיים אפילו מצו נפשי רבית ברוך. והוא למעלה מן החוכם ודע שבנפשי. כי על די החוכם בדעת, איזה לא המעסיק פנזו, לבט להפקרס עם כל כל של יד ברוך. מבדעי את הסיום פרנקוד למעלה מן הדעת, כי אירן סופת זה בי ידרינו, ודאס שיתם אפלים של נפשי רבית ברוך. ובזה עוד הדברים פעם בו נמדת מרבה אלקיכם, ודברים פעם לבן פיר, כי ברו קר עד אבויים, קר ששפוץ, ודברים פעם אפוץ. אפוץ יניח על ברצי נשלו ובלי שום טעם בדף כלום. אז כמי פעם נפש הרגל שבוט לגבי ראש. ברגל, נית הרגל מחת החזם, דפוס את מחן החזם, מדיקו פקליגי פעמיר, ובמיר הדיקו דוקטר פדם פעם. אמרת לך על בנסים, אמרת לך תחילן כנגן הרצינס, אין לי רוסן שלי כלל. דיפוס חרתי לבטל זונקופ. אז זה ידעה בעיד מה זה העניין, וניסי סלקי, שיתם סלקוס, אין לך נשכן של בנסים. ובזה עוד עדק, בטל רצינך מפני רצינים. זה אומר, זה חציניס רוסן, אבדם מנגדרים פעם ביטל, אבדם דרים פעם נסוגיה. במיום בניון פה נעשר סיר את ידחנו, זה נקרים פה, זה חצי ניסור עצמם פה למעלה, ונבדם, נתבט לרצנך, אבדם פקד, אבדך מבין הזה, נפרשתם, פרשתם. אבל מפני רצנה, ידע בדם בט לרצנך. שבדי שיער לאודם, פנא פנימי שרצנה יתברך, יצורך לבט לכל רצנה יצב, שלא יהיה לרצנה אחר כלל. על כפיים, אין דם שאיפה את מגלרנט שווי זכם. אין דחת מגלרנט.
ועושה על קניון תוכנית. ולדע שזה פרקת סלמל יוסף. הגיעת וריד כן צוגן הזה וריד, אינדי ביג זה סודה, אינדי ארבס קלוידר, כן צוגן. ונאיכת מגלל, תוות דרים פוינד גימו מזה. זה סוגלו. ונדע שאיכת דרפר זה על קניון תפנית, ועושה על קניון תפנית פרקת סלמל יוסף. זה זה, נתת לך. והנה, יש באודם, פנס עיר המשב, ופנס סודה ומדבר. זאת מדגרת פרי את שווי זכם. דמיין פן עיר, ואיך למלכוס, דמיין פן סודה. פרה דרית רעין דרים פן מדבר. בוא דרים פן מדבר. מדבר את ארץ שלי זרוע. ולצא בתק שלי זרוע, אין גזי תמסביל מצוין פן לי. נסגור נס. לי זרוע. ואין גזי תיון בלתי רצוין. שהם, המייסים והדיבורים והמחשובת השולי לוואים. אין צורך למר, אם פה גם במחשב דיבור מייס יונה פוניסטר זה חבדנית, אלא אפילו גם מיון היתר. ורק שהם מיונים, שאינם צריכים לבית עשר שם דבורם בטלים, אז לא בורך הדמל כאילו שתי מלדדית, ואתה נקווה יחל גפינת לכם דרי בלסה. סתם דבורם בטלים, וזו אתם כשתריך את זה. בסביזהו, אשר ליושע ודם שם, אף מדבר סיטר ארץ אשר ליושע ודם שם, פירוש אודם, בשקוס פעול מותקית לימוס כמר האודם, באודם העליין, ידע אודם ליושע שם, דורת גפינת לכם דרי בסיוט, כיבאסו למקדש ושוכנתי בסיכם קסיק. אז אם סעד גפין צריך לראה בסדר, מדבר נית, תצא מדבר נית. אבל זה, אם היית ואת גפין צריך עם מדבר, וסעד הכר אצלי דרו, עובדה תגנית, איזה דרס נגיד על כאן שנשכח, אז על הרוס גם, על הרסוגן שמלך, אתה בשרד. ברד דבר, בו גפין צד רבר תרסד בדם אידנו בת גפין צד מדבר. אגיד תמתייך פרוד גם פנרנו. ניתן דיניון אפה מדבר. דיניון אפה מדבר, זאת אומרת, היפך, היפך למרות נשם. ונעבד את, ונדבר שנמצא חסר עד אינדם בלדן גילה לקוס. פקר, זאת אומרת, אנחנו מדרי פשוט סיינה בתכלת הסיינה שתית. בין נגיע סוד, בו גפין, אידר פשוט, ניתר גפין צד סוד. עיר ונסודה, זה שבית דזכם וסלפיטרה. נוודא, פרן החילק, פרן יונטוב דיקי קלידר, פרן בוחד דיקי קלידר, זה שיונטוב נס אחר. בוחד דיקי קלידר, דפה בן אלפיטרה. הריק, ניתנו, ניתסק עד גבול, וניתו דקל אפילו לדמי פה כל מסכל שם שמיים, נסתם דברם בטלים. ידר תשע, אינדם אינם פון, זה צווי פעני הבדה. זה הבדה, הוא יסטנזח פון ולד. זה דברים פון יונטב, עשר בסייס מלאכם. וזה דברים פון מלאכ בהכל מלאכוסים. מכן את הרנגל סתם צו מלאכ, דפה מפגן צו החונס, ובחו יסטם פון גשמי. ומסעדה, ידסה אינם פון, אינם פון בעובדים דחל. אבל על סלפיטרה, ומדמר לגפתנו. עם מדבר גפין צריך נית, זה עניין עם היפך התרה. היפך התרה, מדבר קצר, גפין צריך נדם אידם עם מדבר, יגיד שם ככס. בשעף, עד הר גפין צריך נסעדים. ידעי שהיוט על זה, ודעי ש... הנה כסיבה, ביקשתם משוע מסבאי על הכך. פירוש. כי הנה כסי ביר על כמסער כתב, ופירשו לזה על כתב לגנס. ביר כתב, שאתה זה כבח גם זה, בסידס. וזה בחינס עיר, וזה האור את פנים מסורתן יברך. וסדק פריר דבר את פנים מסורת ושם כאל. וזה שיש בכל לחד ואחד מישראל. מראה לו, שהוא בחינס, הסקר בהלה מיד בטבעים, בהלטן בטבע, וצורך לגלס יצר של הרשמיים. והייצר בסדה ביד הריד,
למדה בשם גלוון, הפרענו בסדר, ויש מי שפכים סבי זה עשרה פכים סגולות. עם הלם בהסטר, in Helle behaft der Franz zwei von ihm. Franz behalten. Betäubt er behalten. Nicht was ihm zu dem Meilen auf ihm. Was der in der Hecher, der mir behalten. Die Bur, ich sage ihm, was er hat alle her. Machschabe, keine Wissen. Es ist nicht was ihm zu dem Meilen auf dem Machschabe. Es ist ein Hecher, er ist ein Hecher, was ein Hecher von Gilu-Ludulus. אבי פרן, דנקודס היעדס, הדר עיר על הקדר, שר כאלה וסדק פרידו בידרים, שההכר עניין זה עיר, ונשתת נראה בגילה. אבל כנסר בגילה זה חצוף על, ואין הגוי חצוף שלום, קום תמציגן מכריח, אף כפיר רחמון אצלנו, דם זה גית שפ מציל שנפש מיר, עניין אור איתן נמון, אבל בכלל זה בהלם. תנאי זה צש בסעים, אם צרים מיילה מבדרוף, וזה צש בטבע בהלם. פרן אבר נוח הזך, אז זה פרן גולוס. גולוס היא ניצוטו הזה מזך. און הצוויית, ניצוטו הצוויית, רבסר בעיינה מגולוס יינו של התפים. זה שזה גולוס, ונדדל בזך זה בידה, פרלורן. זה זה פלירת מן הזך. וכן הום אמר גולוס, ונדדו עשך זם, תעשך אנדרך, זה גפין תחשבי שנזם דלך, דיזם, דיאנדר לכם, ואני אומר לממד, אתם דרוני זנדי ומרגולס. ובאז עינים שודך פרן דיבי דעניונים. פרן ביד רינדר עצר של ירושמיים. ודאה במוסתר עשו דה ביד רינדר. דה דה פרצה בהלם, זה צווי זכם. אין זכם דה סקנן זה הלם, זה בטבע בהלם. זה היחר, היחר פונגילה. מין פרושם כאלה. אבל הם שתוויה ברקים מסוער כתב, ליגנית בהלטן. וזה רגות הזך, זה רעייך הזך, וזה שבהלטן להכניס נשכנים בגילו. פרען עצוי טרפן, זה זך פרלורם בהם, פרוות פרלורם. פסידו זך עוד ארצית גורת בהם, פבוס. ברום פסידו זה ארץ לאיז רואו, דיניונם, דיניונם מחשוב מסי נשכנגות, ודוסטין, מה למה מסתר בדיסקות. ידעו נפקי מינה, איך את ויזית במגלה. בשעס, בשעס שאין הרשלופת. זה בעלם, זה דרשת לי כמפרנס, זה נתפס אימצא למיילים. זה שם הלכת, שם זה אלה למיילה. ובאז יהיה יציים, לפעמים גם זה השטופ, עוד אפילו זה גם השטופ, השריין, ומהר זה עניין. אופה קניין. בו את השינים שלו. הידר לך מבין הזה, נדר זהי, נהות נקודס היד, ונרגעות אבא מוזלה, אבא צומי פרשנון שיר. נדר שי בעל, אבל לך מהר זה, מבין זה, נדע מי גופה דר זהי. פרענה ברצוי טריפן, המדוק הזה שבא מגולות. ומחשוב לי ברומי שזה עם פרלור, זה מה למדתי. דבן דרי פרשור במאי שבא מצוותם. די וייניק, ארץ מהר זה עניין קודס היעדף. רף הרופרמן די עניין וזה מלא ממסטר. ועל זה נאמר, וביקשתם את הזוכן שצווקס וחיפוס, וחיפוס של אחר הבדים. שזה הפרלור גבורם. ובאס פרלור גבורם, זה עוד די נקודס היעדות, ועל זה דרך וזה מלא ממסטר. דבר שעבוד אצלי פחים בגולות, שבחינו זכו, וזה הסבא האלה כאחום. אבל הרבה סבא מדדו, ובמדי חרד ואיפרנדי, זה אחנות ספר לרם. ונדר גוד זוכן תלגיפינן. ועדר לזוכן דם הבא האלה כאחום, דעת בשינים שלך פחינו זכאל, בסלשאיר בכל אודם, הפלח הסנאפ של הקייז, ודעת יפר זוכן. והנה הקוסו ואימר, בו זוכסמן וביקשתי משום. משום דייקי. שום בייסטאפ קליפס ומבלדלרן. יבוא
da nit tam erlenden kod das jadas da derinen af fas be mait od kfir ki kshem she ye po lacha po tsach rabed ol mat zulat be makim shnab da rabes az dein da mord und dorten die wamps in die steiner und besucht er nam parke sachen die sachen was was wir meinen nam trapen beim der noch adam der billa parke gar das sach ist kach lejat figer pne abai und sitte abas ihr lobe rosel pan kei macher achi putkel ob makum shnab פעל דרך מה שכוסו נחת דרכי נכונו, סיפשו במייסו ודיבור ומחשבייסו, שעברו בחלפו מי יהיה עם הייסי, אשר לטבעים. ובדבר ביקשתי משום, פותק שום, שום בית הפקליפס, פרנד זה ופרנד שום, לא שום זה ודבר שיוכל ממש לארץ על הבית בגלל שאימר כזה, וכזה סידוס, זה. ביפר לאמר כך, הפעם כמזג מזה, רק על הקודד ברוך הוא. משקוס לבדי כאלה והמבין. כמולי כל הארץ כבדי. ובאמר, לא מתום דק מדי, זה די דרב שתר. אבל מוקים המשכן הקליפס, נקרא עם שום. כלומר, עומק מייד למטה. ופדרת נרגז. פניסטי נהידי של תחום, ניסטי נהידי של גבול. פדרת נרגז, שום, זה גפין שלך עומק מייד למטה. תרסנט, בלצה ברית עשים שם צדיקים. הרס בגנידן ובגפים צריכים מדבר. ובמידה פרלורן גברן. איזה בהם. זה, דרי בסדר את זה. הוא קליפ את זה שם. בהם דרי כזה. למה אי בריפה לך שור את זה? זה אני נמצא את זה. נשאו לפנק לכם בבחינה שום, על ילך הווי נפשייסן. וזה שכוסו ויסונו הייתי משום, כי באמת הייתי יסונו מבחינה שום לדווקא בית ברך. הברחמי שפגם בית המחשב ודיבר בכל שום הייתם, איזה נלדה נאמר וביקשתי משום, ואין שיפש ומצא בכל השולי טבע. ברדי זה, ישמר מרלי בביקר בי, דברנו ביטר, וביושב על השם ברחמי הוא. וסיתו רחמיהו, רחמון שם כביכל אף על הקוס. דהיינו, שיעיר רחמם רבים על ניצוץ הלקוס שפתיח הפכנת גולות. ועל זה נאמר, ליאנקי ושפוד הסברום. מידס יאנקי עם מידס רחמונות. ועל ידי זה, פדה מהגולות, מידס אבא וסמידס השלברום בינו, על שום, לא יכול לקרוא בינו. וזורדם וסמר רחם. מר רחם אביך, ותסיין כי וזורדם דרפד דעה בפנברום, וזדור וידרין פנברום אבינו דעה בפנת גולות, וזורדם דרפד דעה בפנת גולות, אז דעה בפנת גולות. ומלי יסרוברם ברוק הרדבויים, לבות לכל ברצין יתברך. והיא זו ברכאות, אמר שפשוט במייסב. ומלאי סייר במידס רחמונות. ומלאי סמרמר לי בקרבי. ושים אייב, אז הרמיים כמחשבתי, איך נפל ניצלקות בגולות בקרבי. ניצלת ששואל לטרחתם שוקדוף. הטרחת זה חמיימק. חמיימק וזה אגרס רחמונות. אז גם ניצלקים. ופונדס ולמת סמנית. ידליס יוסי מליבי, ואני עושה לו במה של הדברים. כי יש כתב האודם, כשכאב להפילו סיפר נרגליים, נחמר שנולג הבאבן, איזה מרגיש הכאב במח המצער. אז עשתים אותו כקלאפט, נשתים גרס איך החלוקים פונגוב. אני יום תפילים, מנגל. מנגל גופו פנדפיס. ונדוס, ובלדה ארטניטוגר שנתנו דנגלו. מדנגלו מחוברו מתנקו פילטרים מייח דמבטק פנדפיס. הברך, היינו כשעבר הנוגו פיידן מחובר בי, טרם נחסך. אבל כשחי תחסו העבר,
וכן מניסקים זה נגל, כן, אביך כן. אם אין המח מרגיש את הכאב כפרוות, בשוני חלפי נפרד מסורסה. בשעתי מחובר להפיל את תפונת הפרם בפלטר. בשעתי זה, ניס מחובר, נעת כזה עבר כפלטר. ועד הסינים שלא יודע על בדרך. כך, אנחנו בני ישראל מחוברים מדבוקים בית ברך. אז לא אחרי, אתה צריך אם אנחנו להרגיש הכאב והפגם שפגמנו וירדנו בגלות. זמנית על כוזי ברך. וסף על פי שחות החולות החצרנו. ויש לי פינוס ניצל כוזי נר. איננו מסתלק ממנו, אלא שבגלות. וניצל כגד כמו נסתבק. אז נגלות עבר דיין בין. עולה עד, אלא שעדיין נקרא במלס מדרגת השר. שפנות ישראל נר. אפילו עדיין דיקים גלות. בסין די ממלס השר. מדרגת אני יודע אם המלך עשר אימא יש לי בשוויון למלך הזה כי עדיין ניכר וידוע מלך של עשר אפילו בן ארדין גולוס אבל נחל שכן תקדר את עשר ובתנוע אחת יוכל שיהפך מנהפך להפך לגמרי הפלאדה לקדמות מרחמה שאין מרגיש בנפשים הכי והפגם היינו פשפו גם כל כך, עד שניפרד נכת משור של גמרי. ידעכו מדי עד הרבה, יהיה רק מי יצא בדלי. פרי הדוקטר, ידעכו מבין עדיין, וירתם בסרחמון היסוד, ומניץ על הכי בסינגולות. זה סדר ברחמיה. נחל דוקאי בסל פנית, אז סנם תמנית. ידעת גופי זה הפרחמי בין, פרבו סנם תמנית. זה סיית אסלנו, פרלורדם חיבור. אי בפרגבן דר חיבור, זה אפילו הצפרם פילסמן. נובד, אני רוצה פרלר, נמחי ברפון נמתנים פרסון. היא דחר שתי רחמנות. היא דחי ירי רחם יסר גדילים. אם יסר אין לי מרגש הרחמנות על עצמי, אבל דרינגי נדחת שאף פעם לא חגרת שתי רחמנות. דרחמנות שנית עצרת נגולת, דרחמנות שעבדה מספילת נות. משקוסם כמחר על מהם ברחמך או רבים ברחם עלינו פירוש, מפי שאנחנו אין שחרן עדל מסיק בחינות גדל רחמנות. כמיד עשו רחמנות, מדעת שלן כמבריך מנקות על הקוץ. נובדן, בארץ עוד ישר לריד על גיסה. אי פסיד הזה, עד הפעבות פילטנית, ועל שיוא גשנית, הגשי כמדר שנגר שרפו, זה פרפל. וכאן אין נשתדי. אם יש שכמו של שניפרד וניחר סמשור של לגמרי, אף על פיקיין, על דהיר רצו ואיכות יושו וידה בקבושור של. משקוסם כמחר, פרשב המדבר, ועבדה ברגוליסם, מדרך משל, אם הוי נמצא ברפואס, לך ברגוף על הרשי. אגשנית, אבל אם אני נמצא ברפואס, יזכח, וירוחם זו עד הרפואה. אז כך הוא נשיא הצורה שלו. ואפילו חי בקריסס, דסליבו ונכרס הגמר, רגש נתן. ידעך כן, אין כאר כאן, כאן זה תשוב את זה. ועל זה נאמה, ועל זה אמר הכוסוב, כי אוהב ואימא זבונים, מקום כאילו בבא יפים. ואם גם בזה יש לי סר מצרחמון, זה סלב תמיך. פריה לא כדי יצר חמבין עדיין בשג הרחמונת, וזה ניצל לקיזן גולת. תקעי, בסלפשנית, דווקא בנועד גופה, פרבו סלפשנית, שבלשנוע גשנית, זה נוח גרס רחמונת, הוא נבדה סלפטכנית. ובהן נקסיב, הנה זה סעית היוסד, הנה נקסיב, הרי הבשישנים. פירר בזהר, מה ששנו, יזהפך גם פסום וכלו, גם חבר דיית שחולו, דוחפייר זה כתב אפון דמקוליר, איזה ראית, דוחפייר ברטס וייץ. יזכח, ינקסי, ומי חצייך, מקשר, מקשר לגלבינו, וסחט נקרא עודים. וכן כל המייטים הדברו מחשובת, שבכל יונה ערם נקראים גם כן עודים.
לפשעים ממש וסייסר תבליסות. ומדת יספח על גם החיבר, שבחינות קשה לגלל בינו, תחפוש את הסלדי בחינות איש. ואז ידעי איש, יש איש שלמה אליהם ואיש שלמת. איש שלמה אליה לקלות מדרך לזה, עד הכל נשמות את הסלדכת, עד הכל לקלות מדרך. אך איש שלמתה, זה דברים פנסי גוף, עם בתעניס, למד חלבה בדומה, שמציץ על בסנגם, ועוד, יזגיה רבה יפנו בחינסה רספיים כנון. אבל זה דקה שנתה בדף את סנסלפון. משמע, הדף שנעביך הרזך. אז זה הוקום תחוץ. נו, אי, בדי כם תפרן הפרשת שיילה. בדף, ולא עושה בכלל כאן, דדק את זה. בדף, פרי גיטרנית, אנחנו מבין לב, זה כל שר החמון הספון. דף סלפון תגיצה שוויית היצע, בתת גופי, אנחנו מבין להם בארזוג ישנית, פרוות אלפמנט. נחר את הדרית הזה, אחר את הרעש, וזה איש, זה איש את הסיגוף המתעניס, ונעוז דוקטור שנגיע הרבה פעמים. זה לא נמקלח את הדוקטור של הדרית הזה. ומה איפה היא פרשת הזה? בין הלפטוס, תדרית, פרדסי הדרית. שיגופי מטייניס, טייניס, בכלל זכה, שאתה עינה לספרים, אז יצר שווח את הארץ, מטר נשפס, בריאס הגוף. אבל נניח שיגופי, אוי, אוי, זה בריאס הגוף. ושאין לפעמים, באמורים, כן, זה יבדר, שטר גזען, זה צוגן פונקסידס, to the gathering. I'm a member, I'm a member. I'm a member, I'm a member, I'm a member. I'm a member, I'm a member, I'm a member. I'm a member, I'm a member. I'm a member. For the first time, he brings a half word to the virus. He brings a virus. He brings a virus. He brings a virus. He brings a virus. He brings two things. What's a Yiddish and what's a Lulis? That's right. He brings what's a Yiddish. ידגים על מידת, והפכם פה שם קהל, קהל הווי, ויואר לנו, ונצפה את השעיר, ונצפה ברחממש. ומדד גפינצח ביד הרי ניצור לגיוד שר קהל. ומדד של אגן פיור, בפרט אלו, זאת אפשר לרים מעלה בסודה, ונשק ניונטה, פקר. מיד הרי נתן צוגן, דמלך נמטוף יד הרי נמטוף. זה דבר שסיב. נחר, אם שווי תנסיב, דוקטור, מפרון אמור למציאס, עושה למדבר, ניתן איכל, ניתן סוד למדבר. זה דבר מושא. וקדם כל דוקטור, רק לך דבר, זה דמנטר מנוחם, זה לסביסון זה הוסטוס. זה בהלטן, שטרק בהלטן, ועצר של רשמיים. וניתר זה בהלטן בטבע, זה בהלטן נעניה פונגולוס. וזה עם צרנדר ששאלת, זה הייתה פנפשו במייסות. אז זה הלפת נית. ודוי דרכת, כשפשרת די איצה, רטר אלדינג, בסבאי אלי ככה, הספרן נבאים דוז. נרדה בנדל, נרדה בנדל וקרשתי משם. פשוט במייס. אז זה הלפת נית. וקר ידע עצבי את האיצה. דפר טרחת נהוג גופה, פבוס הלפת, פבוס הלפת עצם תקנית. פבוס נמת עצם נית, במדרך. וגם זה דוי, גם, סתם עד איזה גופים, איזה גופים. אז עסקום את ההמשך, פרנן, דמי מרפלרם את הסדר. קדם כל זה פרנן דמר שנציב. וביסן וסד, אז על ידה לא נעידי זעיד, ומדעי מהיר פציאל זה, זה לא יש לך. נדלר נגוד דמר שנציב, ונחר הפכה נתנו, זה אלס גוט, עבר את הגזינדקט, ודאי באמת זה סינגולוס, זה קרבן, זה נדקמן. ימלט, ידע ריפשר במאי סמינן דריפן, צינית סתם הזה, ארזוך זו דמנית הצלקים. צינית, ריפשר במאי סמינן דריפן, צינית סתם,
נחל בידי, נחל חת, נחל חת. הבד המדובר על חת, הבד השתן סדר המדובר. כיפר זה דין, זה מדובר. אבל זה ש... דרפה של במייסה, וזה ההמשך של דמרשטן סייב. הרי וזה סידך. אלו, סידך זה. ונרח מלבנם, ומיבר שניטייר. לפרניך את ההדגוש הקסטרקים. דלצה בברנקדון, אז רק אז עם סודים, כל מי שרסי לא תסלג בלפונו, ונדמה לכם קבל את כולם בסבר פונו יופיס, מר הפונו צריך כסוכון. בסדר דלצה במדגיל דוקטר, מקבל... מקבל את כולם בסדר, מקבל את זה. וכבי עיד, עיד, הגפינצחי מדבר, מפשט סלרת דוח, הרגי תריסו מדבר, קומתם סעדה, וקומתם מקבל להם פרם בזה בזלמח, תתבד את השינים שלו, הרמי רב דחמר קבל את סלמח לשמיים. מתשובה. בעיד, והייתי שובה בידי ישראל, הפלטוול נפף. אבל את גייטנשט. וזה במערוצן להג, לא תסלג בלפונו, אבל גייטנשט. זה המלך מקבל את כולם בסבר פונם יפף. אפילו הר נוכל נשתרויץ במדבר, רק נשתרויץ. בעצם אין, בסדר, רצה לא תסלג בלפונו, זה שאין טייר בדמי ברשנו. דשין טייר בדמי ברשתנו, נהיה יודע סנם טרופת בסבר פעם יפת. בשעה סרח מבין נדרוב גופה, אפי בית לדרי בשביל נועד שלהם, אז אפי להם, דעת גופה מחת במשטר כרדם רצו. ונחר את הרכת, פרם מקבל בסבר פעם יפת, פרם מר הפעם צריך כסל כולם. זה שווי עניונים. פרן שתית עם תיינוג, ופרן שווי דרגס עם תיינוג. פרן דרגי עם תיינוג, בספר תנגב עם תיינוג המורכב. אהות התיינוג, אהות הנועה פנגבי שזך. בלדי זך, זה גשמק זך. ובאמר, אהות הרנועה זה פה. זה שער קובע, זה שזם גשתל, פונדמנט של פונדר זך. זה שניסר זה מנשלים, שניסר זה נפש. זה שאין ושאות הנועה פונזך. זה זה שטען גם מורכב. פרן אברהם אמר, וזה הפסמן שפיל זה פסעמיגות, הרגליק לך. ניד זה תשע המיגות פונפס הזך, אותה נועה פונגיב שזך נעים. זה נפש לך, נפש לך זה מיגות זה שטען. נו, ודן, בכלל דסי נשמר, בעיר הזלטמן דבן דבן דסי מהר. זה פרן שווי זך. פרן הזך, וזה פרן מקבל בסדר, יפה, מקבל מנמטוף הפרם דזך. מנמטוף הזך, ובדי זך את גרם תיינוק. פשעס לרב שזאת וידנו לרנטרם, קיימת שווייף, בינטון שווה, וידם בילון שטון שווה. זה זהר תאיר בהם, זה מקבל בסבר פעם יפף. זה סברל נגעים, ואות הנועה פה נגיב לסדך. נחה פרנוח הזה עניין. ארבעי סטרויסת זין תיינוק. בתיינוק ודרי בשטרות פנידן, זה סנית נור דרטייש, בלידן צוין גוד זדך, בלידן לרנטרם, קיימית שווה, תן שווה, בילון תן שווה על כפנים. נשתן לזה. בפר, ישראל וקודש בריך הכל אחת. das ja no was er in lech sind nicht gar nicht in ander dag bisem mit gulon per serasen der eitzer hab ich in der sein hat go eitzer machen was ist eitzer in am loche i da verschieden dag für da am loche sit was ist zugegrät allemal geld für andere sachen teure sachen
там рмахтаха пнемедина, пса, аунгер, цивоз, ломануться на цедигел. Досе эйндарг. Досе емолт. И досе амцои, дигел, досе амцои, им дапан на мес. Працвейт зах. Абоним тебе син кесар амелах. Дебоним тебе досе мкемал лишнусен. Афилос пасир нахвейдет на вас. Aber der Kessler am Alten nicht ab. Aber von der Sprung des Echert am Zeit zu leben, was anders. Sie haben Zeit, durch den, mit einem Melch bei Jopje. Was für bessere Brillanten, mit einem Melch bei Jopje. Frau Abra, dritte Sache. Frau Neitzer. Neitzer ist eine behaltene Sache, nicht mit Schäppetos, nicht mit Weißtos. Ist so was davon das. Heißen, das ist nicht kein bisschen zu leben, das ist nicht zu leben. Das ist verbunden mit dem Melech allein. Also das ist ein Melech, das ist ein Melech. Nicht, was du damit dazu kommen. Wege Rebscher zu Eden, bei Isam Liz Gula, für die Zeierkeit, was Eden von Eden zum Eben, ist nicht nur, weil Arantere, Kaya Mitwe, Tschuwe, Bilsen, Tschuwe, Alkopanien. Das ist halt die Hanoi von der Psa-Zweite Sache. Prana Barbsaid steht in einen, was er will, Lepes, geht ihm der Rebster, er füllt ihm Teinu Gatsmi. Er beißt ihm ruhig, er beißt ruhig dem Ebersten, er beißt ruhig sich, Kabayoch. Weil Psaul Kuschbücher Kolachat, das wird er ruhig. Jemt ist